שלום וברוכים הבאים לקורס העלאת אתר לאינטרנט. שמי דן פרייפלד, אני מרצה ומומחה בעולם הדיגיטל ובעל עסק לייצוא ובניית אתרי אינטרנט, אפליקציות ועוד. אם אתם מעוניינים לבנות אתר ולהעלות אותו לאינטרנט, או אם אתם אנשי מקצוע כמו מעצבים, מתכנתים או בוני אתרים, ואתם רוצים לדעת כיצד מעלים אתר לרשת באופן מקצועי, זה הקורס בשבילכם. במהלך הקורס, אלווה אתכם שלב אחר שלב בכל התהליכים הדרושים במטרה לעלות אתר לאינטרנט בקלות ובמהירות. הקורס מחולק לארבעה חלקים עיקריים. את הקורס נתחיל עם שיעורי מבוא הכוללים תיאוריה של כל השלבים בעלת האתר, מושגי יסוד להבנה מעמיקה בהמשך שיעורי הקורס והמשמעות של כל חלק בתהליך המעשי. בחלק השני אנחנו נלמד כיצד רוכשים domain או בשמו העברי שם מתחם נבין כיצד עלינו לבחור נכון את שם הדומיין, נכיר חברות שונות המוכרות דומיינים, נתרגל רכישה מלאה של שני דומיינים גם בישראל וגם בחו"ל. בנוסף לזאת, נלמד כיצד לנהל את הדומיינים במערכות הניהול של החברות. לאחר מכן, נראה כיצד רוכשים שטח אחסון על שרת, נבין את המשמעות בחירת שרת כזה או אחר, ולפי אילו קריטריונים בוחרים שטח אחסון בישראל או בחו"ל. נכיר לעומק סוגים שונים של שרתים ונלמד הלכה למעשה כיצד לנהל את שטח האחסון שלנו בממשקי הניהול השונים. בהמשך הקורס נבצע הטמעה של האתר ברשת, נשייך בין הדומיין לשטח האחסון על השרת, נלמד כיצד לעבוד עם חשבונות FTP ונתרגל העלאת קבצים לאתר. ולא נסיים מבלי שניצור יחד סאב דומיינים, אימיילים עם סיומת של שם המתחם ונפתח מסד נתונים עבור מערכות ניהול תוכן כגון וורדפרס. היתרון המשמעותי של הקורס הוא שבמהלכו אנחנו מדגימים כיצד מבצעים את כל הפעולות הדרושות במטרה להעלות אתר לרשת. הקורס הינו מעשי במטרה לעזור לכם לתרגל יחד איתי את כל השלבים בקלות ובמהירות. לא משנה אם אתם בעלי עסקים או משתמשים פרטיים, לא משנה אם יש ברשותכם אתר אינטרנט או בלוג, לא משנה אם אתם בונים אתר לעצמכם או ללקוח, הקורס הזה בשבילכם. אני מזמין אתכם ללמוד ולרכוש ידע חובה בעולם האינטרנט. הקורס עלת אתר לאינטרנט יוצא לדרך. מתחילים בסרטון הבא.